אנחנו עומדים לפני סוכות. אם אתם זוכרים, סוכות שנה שעברה, היו לנו הרבה רמזים לקראת מה הולך לקרות. מצד אחד, שפע של גשמים. כל כך הרבה גשמים, וזה כל אחד יודע. זה סימן לשנה שהייתה שנה מלאה גשמים. אם אתם זוכרים, הכנרת כבר כמעט גלשה לנו. ברוך השם. ברכה, לא רק ברכה בגשם, זה סימן בגשם. ברכה, הייתה שנה של ברכה. איזה ברכות היו? אפילו אומות העולם, מרוב שרצו לדבק בברכה, אז באו, ואפילו אלה הכי בקצה שמה, האמירויות, בחרן, באו, אמרו, אנחנו רוצים להצטרף, לדבק בברכה שלכם. ועוד הרבה בדרך, ברוך השם. מצד שני, היה גשם כזה גדול שגירשו אותנו מהסוכה. וזה גם רמז לכל הבלגנים שהיו השנה, גירשו אותנו מבית כנסת. לא פשוט היה, הנה אנחנו עומדים כעת בחוץ. הכל תלוי בסוכות. מה העבודה הרוחנית שצריך לעשות בסוכות? יש לך הברכה, וכדי שלא תזוח דעתך, כן? אז הקדוש ברוך הוא עוטף לך אותה בערפל. ככה זה תמיד. הקדוש ברוך הוא מפחד ש... שמנת, עבית, כסית, מרוב שפע, ואיתו שלא עשהו. לכן הוא עוטף לך את הברכה, כדי שלא תזוח דעתך, אבל באמת זה לטובתך, שאתה לא תתבלבל. אדם יכול להיות מרוב הצלחה וכישרון, לחשוב אני ואפסי עוד. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, אני נותן לך, אבל לא תתבלבל. אז אנחנו צריכים לדעת להתבונן בטוב. וכשאדם מתבונן בטוב, הוא שמח. שמח. זאת עיקר המצווה. סוכה בשמחה. ארבעת המינים בהתלהבות. אדם צריך לרקוד. לרקוד. ושמחתם לפני השם ולוקחם שבעת ימים. יהיה רצון שנזכה השנה לקיים את המצוות האלה הכי בהידור. את הסוכה הכי מהודרת. לא לוותר. את ארבעת המינים הכי מתוקים שיש. לא לוותר. ולקחת את הכל בשמחה שאין כדוגמתה. יהי רצון שנזכה לקיים השנה מצוות סוכה כהלכתה.